המרכיב המאגי של ספרות ההיכלות קשור בתופעה מאוד מעניינת בתהליך הזה של ההעפלה המיסטית, שבו מה שהמיסטיקן רואה זו לא רק דמות האל, אלא שמות, שמות קדושים שחקוקים על גופו או על זרועו של האל, והשמות האלה הם בעצם מקנים למיסטיקן עוצמה. הוא יכול לעשות בהם שימוש אדיר בעולם, הם שמות פוטנטיים, שמות האל הם שמות שאפשר לעשות בהם דברים בעולם. יש בהם טכניקות של האופן שבו הם נאמרים. אמירה נכונה שלהם, בשעה נכונה, בזמן נכון, יכולה לייצר פעולות בעולם. אפילו האל עצמו בורא את העולם באמצעות שמו. בתפיסה הזאת, בתפיסה הלשונית הזאת, יש זיקה מאוד עמוקה בין השם והמהות של היצור או של האובייקט שאליו השם הזה מתייחס. היחס בין שם ומהות הוא לא יחס הסכמי, זה לא רק שבמקרה קראו לשולחן בשם שולחן, במילה שולחן, אלא שיש זיקה פנימית בין המילה לדבר, ולכן המילה נושאת את האיכויות הפנימיות של הדבר. אם זה שם האל, אז היא נושאת בתוכה, שמו הפרטי של האל, שמו המהותי של האל, נושא בתוכו את הכוחות הפוטנטיים, הכוחות העוצמתיים של האל עצמו, ולכן אפשר לעשות בהם שימוש. ומה שהמיסטיקנים עושים, מה שהם משיגים, זה אוצר של שמות שמבטאים את מהותו של האל, שנותנים בידיהם כוחות. כך לדוגמה, באחד מהטקסטים של הספרות הזאת, מופיע תיאור של העוצמה המסוכנת של השמות האלוהיים שהמיסטיקנים האלה משיגים. אמר רבי עקיבא, כל מי שהוא מבקש לשנות את המשנה הזאת, את משנת הסתר שהמיסטיקן מביא איתו, ולפרש את השם בפירושו, כן? לפרש את השם בפירושו זה להגיד אותו באופן מפורש, כשמו. ישב בתענית מם יום, ישב 40 יום בתענית, הוא צריך לעשות את זה בזהירות, מתוך איזה מצב של טיהור גופני מסוגף. ויניח את ראשו בין ברכיו, עד שהתענית שולטת בו. אגב, הנחת הראש בין הברכיים, תנועה מוכרת בתולדות המיסטיקה, מוזכרת גם בספרות התלמודית, והנה כאן נותנים הוראות, יש פה הוראה לשימוש בשם. וילחש לארץ ולא לשמיים. בעוד ראשו בין ברכיו, הוא לוחש את השם המפורש הזה לשמיים ולא לארץ. ותשמע הארץ ולא שמיים. הוא צריך שהארץ תשמע את זה. ואם לחברו הוא אומרו, יאמר לו אות אחת מן הראשונה ואות אחת מן האחרונה, ולא יזווג לו זו עם זו, שלא יטעה ויחריב את העולם עולמו של הקדוש ברוך הוא. טעות בהגיית השם, במסירת השם, היא כמו טעות בניסוי גרעיני. יש פה פוטנציה מסוכנת. אם ביקש לנסותו, ינסהו פעם אחת ואני אנסהו 2. וידקדק בו כשהוא מנסהו, כדי שלא יטעה ויחריב את עולמו של הקדוש ברוך הוא. דהיינו, יש במסורת הזאת, מסורת של שם האל, שנמסר בסתר, אני רוצה להגיד, זה כבר מסורת שנמצאת בספרות חז"ל, את השם המפורש והגייתו מוסרים בסתר, מוסרים הכהנים אחד לשני, מוסרים חכמים אחד לשני, ויש לנו פה מיסטיקה של שמות מגיים, שהמיסטיקן מביא אותו ממסע ההעפלה השמימי שלו. אני רוצה להגיד משהו על השפה בכללה, על הלשון. בלב המיסטיקה הלשונית הזאת עומד חיבור שנקרא ספר יצירה, ששייך או משתייך לספרות הרחבה הזאת של ספרות ההיכלות,
שהוא חיבור, גם אותו קשה לתארך, יש חוקרים שמקדימים אותו למאה הראשונה, שנייה, יש מאחרים אותו, אבל בלב החיבור הזה נמצא הרעיון של הכוח הפוטנטי העוצמתי של השפה. האל בורא את העולם באמצעות זיווגים של כ"ב אותיות א'-ב', מחבר אותם אחת לאחת. בעצם אבני היסוד של ההוויה הם האותיות. אנחנו רגילים, ופה זה משהו שנצטרך להבין לעומק, אנחנו רגילים לסדר הפוך של היחס בין שפה לעולם. אנחנו חושבים שיש דבר, יש לנו כל מיני עצמים, ולהם אנחנו מדביקים שמות. אבל בתוך התודעה הזאת, שהיא תודעה של שפת קודש קמאית, ראשונית, לשפה יש כוחות שבוראים את העולם, והיחס בין האובייקט למילה שמתארת אותו הוא יחס הפוך. המילה הזאת, בגלל העוצמה הקדושה שלה, בגלל הזיקה שלה לאותיות שמהם גם בין היתר עשוי שם האל, בגלל הזיקה האובייקט הזה מועמד, המילה מחיה אותו מבפנים. ולכן תהיה למרכיב הזה של השפה, למרכיב הזה של עוצמת המילה, עוצמת השם, השפעה אדירה שתהדהד בתולדות המחשבה היהודית, שפה אנחנו שומעים כבר את היסודות הראשוניים והחשובים שלה, שספר יצירה הוא אולי אחד מהביטויים העמוקים ביותר של התפיסה הזאת. זה לא פלא שהטקסטים החשובים, הראשוניים של ספרות הקבלה היותר מאוחרת לדורותיה, אנחנו כבר מדברים על מאות יותר מאוחרות, מאות 12 ו-13, נכתבים כפירוש על ספר יצירה. רבי יצחק סגי נאור כותב פירוש על ספר יצירה, רבי עזריאל מגרונה כותב פירוש על ספר יצירה, הרמב"ן כותב פירוש, יש לנו פירוש מקוטע שלו על החלק הראשון של ספר יצירה. ספר יצירה יהווה משאב אדיר של השראה למחשבה מיסטית שהיא קשורה בעוצמה של השפה, בעוצמה הפוטנטית של השפה. רוצה להעיר שהמרכיבים האלה של ספרות ההיכלות שדיברנו עליהם, מצד אחד המבט, ומצד שני המרכיב המאגי, הם קשורים אחד בשני. והם לא לגמרי נפרדים. צריך לזכור שכשהמיסטיקן עולה כדי לראות ולצפות במרכבה, בכבוד האל, הוא משתמש בשמות. זה מין קודים, מין כרטיסי מעבר שמאפשרים לו את ההפלה הזאת בצורה פתוחה. זה דבר אחד. אז יש מרכיב מאגי גם במיסטיקה הזאת של המבט. ומצד שני, גם כשהוא רואה, ופה זה כיוון של הקשר אחר, גם כשהוא רואה חלק מחוויית הראייה שלו, זה ראיית השם, השם החקוק. ושני היסודות האלה קשורים בעומק ובזיקה בתוך הספרות הזאת, ספרות ההיכלות. מה הרושם, ההשפעה שהשאירה הספרות הזאת על תולדות המחשבה היהודית? צריך לזכור, מעצם מהותה, בגלל הממדים הגשמיים של האל שהיא תיארה, היא זכתה גם להתנגדות מחוגים מסוימים, או לפעמים לפירוש לאלגוריזציה, אבל היא השאירה השפעות מאוד עמוקות, כמו שאמרנו, על הפיוט. היא נכנסה לתוך העולם של תורת הסוד של אשכנז, חסידי אשכנז, והייתי אומר, בראייה הלשונית שלה, בתפיסת השפה שלה, היא השאירה חותם מאוד עמוק על תולדות המחשבה היהודית לדורותיה.